טוב, חברים, אני בדרך לגני התערוכה, ואני ממש מתרגש. בטח כולכם שמעתם על שני הפרויקטים הנדל"ן היוקרתיים של ארגון חבר וגינדי בגליל ים וכפר עזר. אז למה אני מתרגש? כי ארגון חבר בחר בנו כחברת ייעוץ המשכנתאות, היחידה שתלווה את כל הרוכשים בפרויקטים האלו. האמת, זו לא הפעם הראשונה שאני מלווה את הפרויקט של חבר. ברוך השם, אני מלווה כבר 17 שנים את כל הפרויקטים של חבר. מדובר בעשרות פרויקטים עם עשרות אלפי יחידות דיור, אבל זה מרגש כל פעם מחדש לקבל את האמון מגוף כל כך משמעותי, וזה מרגש ללוות את הרוכשים העסקה הפיננסית הכי משמעותית בחיים שלהם, ולדאוג להם לשקט נפשי ולמשכנתה הכי משתלמת. אז שיהיה לנו המון בהצלחה, ואני ממש מקווה לראות אתכם שם. שיהיה לנו יום מוצלח.